אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא משגיח בפרטות כל נפש ונפש. ישראל השגחה פרטית עליונה, מיוחדת במיוחד. בשעת צרה ההשגחה הפרטית היא יותר גדולה. שני מלאכים מלווים את האדם כשהוא מתחזק והוא אומר לעצמו אין עוד מלבדו ואין כוח בעולם שיכול להזיק לי מלבדי רצונו יתברך. ואם נגזר עליי שאני אחיה ויהיה לי טוב, אז אין שום דבר בעולם שיכול לבטל את הרצון העליון הזה. אנחנו צריכים להבין שזאת המציאות האמיתית, זה לא ניחום, זה לא חיזוק ביצרה. גם כשאין לנו את הצרה ואין מלחמה, אז האמת הזאת היא פעילה בשטח. הפלא הגדול הוא לא כשאנחנו מצליחים לנצח במלחמה. הפלא הגדול הוא כשאין מלחמה ואנחנו שורדים פה, עשה אחת בין 70 זאבים. זאבים כאלה שעכשיו אנחנו רואים איזה זאבים הם. אנחנו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא לא סגר את הבסטה. הוא לא הסיר את ההגנה שלו מאיתנו. שאומר עמו ישראל, תגן על כולנו, תנחם את המשפחות האבלות. בבקשה, תחזרי לנו את האחים והאחיות שלנו. שנזכה לשמוע בשורות טובות.